ערב טוב, עם ישראל היקר מירושלים, בירתנו הנצחית, אולפני ערוץ 20, האולפן הפתוח. תוכנית, אתם יודעים, נוספת כאן שלנו, אחרי יום שניסו לעשות אותו סוער, אבל הוא היה בעיקר מחבק לראש הממשלה בנימין נתניהו, בעיקר מרוב עם ישראל, הרשת החברתית, איפה לא, חיבוק גדול שמקבל ראש הממשלה, מרבים רבים בעם ישראל, מבוגרים, ילדים, צעירים, כולם, כולם, כולם. אז אנחנו כאן עם התוכנית שהיא שלכם, השאלות שלכם מהבית, באמצעות דפי הפייסבוק של חדשות 0404, ערוץ 20. עוד מעט אנחנו גם נראה את הרעיון שוב עם ראש הממשלה שערכתי ממש לפני שעה קלה. לפני הכל, עורך דין יורם שפטל, שוב ערב טוב. ערב מצוין, וקודם כל זה היה ערב גדול, לא ערב מצוין, ערב גדול לראש הממשלה נתניהו. אלפי אנשים מכל קצות הארץ באו להביע בו תמיכה. רבים משרי הממשלה וחברי הכנסת של הליכוד באו להביע בו תמיכה. הוא בא לבית המשפט בראש מורם ובגב זקוף, כשהוא מודיע לכולם שהוא מתכוון להילחם מלחמה שערה, כדי להביס שוק על ירך את הכתב אישום הזה, המגוחך, שכמותו לא הוגש מעולם בשום דמוקרטיה בעולם. עצם העובדה שהוא הגיע לבית המשפט כראש ממשלה, כשכל מטרת כתב האישום הייתה שהוא יגיע לשם כפוליטיקאי מובס, כגבייה פוליטית, כמוכה וחבול, אבל וחפוי ראש, ויצא בדיוק ההפך, זה עוד מרכיב של היום הגדול שהיה לנתניהו. ויש לי יותר מחשש, שאם היו יודעים הפוצ'יסטים שרקחו את כתב האישום המופרך הזה, שכמותו לא הוגש מעולם בשום מקום, לו היו יודעים שכך ייפתח המשפט, וזה רק הסנונית שמבשרת את האביב, ספק רב אם כתב האישום הזה היה בא לעולם. כי בל נשכח, עובדה אחת, בגלל כתב האישום, בראש ובראשונה בגלל כתב האישום, נתניהו זכה ב-38% יותר קולות, מאשר בפעם האחרונה, כשהוא רץ בלי שום עננה של כנופיית שלטון החוק מעל הראש שלו. אלי ציפורי, ערב טוב שוב. ערב טוב. יום ארוך, רווי בעניינים משפטיים. שורה התחתונה, אני מסכים עם יורם, יום ניצחון של נתניהו. התקשורת והפרקליטות נסו להפוך את זה לאיזשהו תמונת ניצחון שהוא בא לבית המשפט ומושפל כביכול, אבל נתניהו הכניס היום את מערכת אכיפת החוק למגננה. הוא הגיש נגדה ונגד התקשורת כתב אישום מאוד מאוד חריף, נקב בשמות מנדלבליט, רוני, שני הרונים, רוני אלשיך, רוני ריטמן, שי ניצן, תקשורת, מנדלבליט כמובן, תקשורת, דרוקר, אילנה דיין וכתבי וכלבלבי החצר, כפי שהוא אמר לך ברעיון שתכף נשמע, דברים קשים וצודקים על תפירת התיקים והפיכה שלטונית של נתניהו. הוא הכניס את היועץ המשפטי למנדלבליט למגננה עם הקלטות שלו, שיהיו על הפרק, הוא הבהיר לו, יהיו על הפרק במהלך המשפט, כולל גם כן הסתרת עדים וחומרים שהם ידרשו. הוא התחיל לחשוף את ערוותה של מערכת המשפט והמערכת התקשורתית, ואנחנו ראינו היום את, אתה יודע, את כל העניין הזה של הסתה וכדומה. נתניהו, מה שנתניהו עשה עכשיו, זה בפעם הראשונה ראש ממשלה שם את הדברים על השולחן. הכוח המסוכן ולהשחית, הכוח המסוכן מאוד, אנטי-דמוקרטי של מערכת אכיפת החוק. משחית, משחית, נכון. זה קודם כל גורם לשחרון כוח, ואחרי זה להשחתה של הכוח. אנחנו נמצאים במצב מסוכן מאוד של הדמוקרטיה, שבו הכוח העצום של המערכת הזאת השחית אותה. פשוט השחית אותה. כן. אורלי מאירוס כותבת, באו לקלל ויצאו מברכים. יש כאן תגובות של לא מעט צופים. אילנה בן דן שכותבת, נתניהו זכאי. ועוד ועוד ועוד, אופירה כותבת על הרעיון עם ראש הממשלה
בנימין נתניהו, אופירה סולומון. אנחנו עוד מעט נשמיע אחרי הפסקה את הרעיון עם ראש הממשלה. רק משפט אחד. כן, יש לנו זמן, אנחנו עוד זה, אני רק רוצה, אתה יודע מה, תגיד את המשפט, ואז אני אעלה לשאלה כאן של טוב אור כהן. כן, בעוד שכתב האישום נגד נתניהו, אין לו שום בסיס, לא עובדתי ולא משפטי, כל כתב האישום שהגיש היום נתניהו נגד כנופיית שלטון החוק על כל אגפיה, מבוסס עובדתית אחת לאחת. מבוסס עובדתית אחת לאחת. וזה ההבדל בין שני כתבי האישום שעומדים היום על הפרק. כן, טוב אור כהן כותב, אני מוכזב מהשתיקה של חברי ימינה. זה באמת מעניין, כי ימינה ידע לדבר על הדברים האלה עד ש... לא קיבלה את תיק הבריאות. עכשיו זה כבר לא מעניין. כן. צריך לומר את הדברים. בלי צל של ספק, מאוד מאוד מאכזב. למשל, קח את הילד שקט, שאני מאוד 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 מעריך אותה. יש לה ביקורת מפה עד להודעה חדשה על כנופיית שלטון החוק, על אגפיה השונים. והשתיקה הזאת היא שתיקה רועמת. זאת אומרת, ביקורת כלפי פנים ולא כלפי חוץ. אני אומר, לא, לא. ביקורת וגם בהתבטאויות, לא מעטות, פומביות. אבל כיום, כשהריקבון של המערכת הזאת נגלה לאין כל בשיא השיאים שלו, שתיקה מוחלטת ומאכזבת. טוב, עוד מעט נהיה עוד מהמשך השאלות שלכם. רונית שמש כותבת, מנדלבליט קרא את הבור של עצמו, ויש לא מעט בדברים של רונית שמש כאן, כי למעשה מנדלבליט הביא אותנו למצב שלא תהיה ברירה, ובסופו של דבר החומר שלו יצא החוץ, השופט עליון הוא כבר לא יהיה. אני חושב שזה ברור לכולם בעניין הזה, אלי, בחצי דקה, שופט עליון הוא כבר לא יהיה. לא. למנדלבליט לא יהיה שופט עליון, אני מקווה מאוד שגם הוא לא יהיה עורך דין אחרי שהקלטות תחשפנה. החומר בסופו של דבר... אני אומר, גם בלי שנחשפו, הכל ברור. זאת תהיה חרפה, זאת תהיה חרפה. לא מחוסר אשמה, זה לא צריך קלטות בשביל זה. זאת תהיה חרפה אם הוא יסיים את הקדנציה שלו כיועץ משפטי לממשלה. זאת תהיה חרפה לכולם. אחרי שהכל ידוע. כן. צריך לומר, הכל כבר ידוע. פשוט חרפה. נמצא במאבק הישרדות. צריך, באמת, הוא נמצא היום במאבק הישרדות. והוא עושה דברים שכמו, הוא מתנהל כמו בריון, התפיסה הכוחנית שלו של... אגב, הוא נתן גיבוי לפשקביל של דרוקר מיום חמישי למשפט השדה הבזוי, עם עדי תביעה, רימה אותך, רימה את אבי וייס. הכל כדי להרשיע את נתניהו בתוכנית טלוויזיה משוקצת. בואו נתקדם, באמת. בואו נתקדם, רויטל ציון כותבת, היום הפרקליטות עומדת למשפט, ועוד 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 ועוד, תגובות דומות. אנחנו נהיה גם עם התגובות האלה וגם עם הרעיון שערכתי לפני שעה קלה עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, נראה אותו כאן פעם נוספת אחרי שהיה בחדשות 20. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. בפן הפתוח חזרנו, חברים יקרים. אנחנו רוצים לראות שוב את הרעיון שערכתי לפני שעה קלה עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. היו שם כמה וכמה כותרות, בין השאר נתניהו שהעביר, כמו ששפטל אמר מוקדם יותר היום, עסקת טיעון לא תהיה בשום פנים ואופן, כך אומר ראש הממשלה. העביר את זה ממש בצורה חד משמעית וברורה. גם טען והסביר שמינה את מנדלבליט בזמנו, כי הוא לא הכיר את הקלטות, את תוכן הקלטות, לא הכיר את הקלטות בכלל. כפי שאמרנו כאן באולפן הפתוח, לא אחת את הנושא הזה, וגם על כך שבגץ לא קיבל את הטיפול, צריך לומר, או יותר נכון, את הסדר מחדש או החזרה למציאות של בגץ על ידי הימין, כי לימין לא היה רוב, כך אמר ראש הממשלה. בואו נצפה שוב ברעיון הזה שערכתי איתו הערב. אדוני ראש הממשלה, ערב טוב. ערב טוב לך. אנחנו נמצאים לאחר הדיון הראשון. איך ההרגשה שלך? תראה, אני חושב שזה היום חשוב. אתה יודע למה? כי בפעם הראשונה אזרחי ישראל שמעו אמת. הדברים שאני אמרתי מחוץ לאולם בית המשפט היו אמת. והגיע הזמן לומר את האמת. אני גם ביקשתי שיש שידור חי רצוף, לא שקוטעים אותו וכל תועמלני
ערוצים משחקים בו, שידור חי מלא, כי לי אין מה להסתיר. אני רוצה שהכל ייחשף. וכשזה ייחשף, הבינו שכאן הם מנסים להפיל ראש ממשלה חזק של הימין, כדי להפיל את הימין לשנות דור. כולם מבינים את זה. קיבלת תמיכה רבה מהציבור, ניצולי שואה, מבוגרים וצעירים. רבים בעם מחזקים אותך. כן, זה מאוד מרגש. חייב להגיד, אתה יודע מה הכי רגש אותי? קודם כל, ניצולי השואה זה היה רגע מרטיט. אני גומר את ישיבת הממשלה, ולפני שאני הולך לצלח הדין, מבקשים לראות אותי נציגים של ניצולי שואה. רובן נשים מבוגרות מאוד, ואחת מהן אומרת לי, אני הייתי ביערות, ואנחנו אף פעם לא שוכחים, אנחנו לא שוכחים אותך, אתה לא לבד. מה אני אגיד לך? זה צובט את הלב. ואחר כך ילדה בת 12, שחוגגת היום את הבר מצווה שלה, שובל, באה להפגין בחוץ, ואומרת, אני בא ביום הבת מצווה שלי, כי אני רוצה לחזק את ראש הממשלה, שהוא לא יהיה לבד. אני רואה איך תוקפים אותו כל הזמן. אני רוצה לתת לו, שיהיה לו שמח. מה אתה יכול להגיד בדבר כזה? זה מרגש עד דמעות. אני רוצה לשאול אותך, אדוני ראש הממשלה, על ההרגשה האישית שלך. אתה לחמת למען המדינה, נפצעת. אתה מחזיק בתפקיד הכי קשה בעולם. מנגד, אתה מוצא את עצמך בבית המשפט. בשביל מה אתה צריך את זה? אז תשאל אותי גם בשביל מה נפצעתי, בשביל מה לחמתי, בשביל מה הלכתי ועשיתי כאן רפורמות ששינו את פני הכלכלה, בשביל מה אני עומד לילה-לילה יחד עם משפחתי במשפטי השדה האלה של ערוצי התקשורת. דברים איומים שאגב מוכרחים להעמיד את הכתבים האלה למשפט, כי הם מנסים להדיח עדים, מאיימים עליהם. ראית את זה? אתה ראית את הדבר הזה? באים ואומרים לעד מדינה, אם אתה תעז לשנות את העדות שלך לטובת נתניהו, אתה הולך לכלא. ואומרים לעד אחר, או לנאשם אחר, אם אתה לא תעיד נגד ראש הממשלה, לא תהפוך לעד מדינה, גם אתה תלך לכלא. זה סחיטה באיומים, והכל עובר שקט. הבאנו את זה ליועץ המשפטי, נראה אם הוא יעשה סוף סוף משהו. אז איך אני מרגיש? אני מרגיש שיש פה אי צדק. אני מרגיש שיש פה צורך לעשות צדק. אני מרגיש שאני לא בא לשם אבל וחפוי ראש, אם מישהו חשב שאני אבוא, ארכין את הראש ואגיד, וואו, אני בא לשם מלא עוז ועיזוז כדי להילחם, לא על הצדק שלי, על הצדק של כולנו. של כולנו, כי הרי מנסים להפיל אותי, כי אני לא מרכין ראש. החבורה הזאת, הנכבדה, של כמה פרקליטים וכמה שוטרים וכמה עיתונאים מהתקשורת השמאלית, כן, הם החליטו לתפור לי תיקים הזויים, מופרכים, כי הם חושבים שאני ארכין ראש. ולא אכפת להם, הם מוכנים גם לסלק אותי ולהביא, אולי איזה ראש ממשלה צייטן מהימין, הם רגילים לזה. אבל אני לא, אתה יודע, זה פודל. אני לא פודל, אני לא צייטן. אני לא עוקר יישובים, אני לא מתאטרג, אני לא מקין ראש בעבלות האלה שאני רואה במערכות האלה. אני אומר את הדברים כהווייתם. אז איך הרגשתי היום? הרגשתי שאני נאבק את המאבק, אחד המאבקים הצודקים ביותר והחשובים ביותר של עם ישראל ומדינת ישראל. אני אישית מכיר את הקלטות של מנדלבליט. הוא לא יכול לשמש בתפקידו, בוודאי שלא להגיש כתב אישום כנגדך. טעית כשמינית אותו? מי ידע על כל הדברים האלה? אמר משה ניסים, שהיה ראש ועדת האיתור, אומר, אם הייתי יודע על הקלטות האלה, ספק אם הייתי ממליץ עליו. מי ידע על זה? על כל ההיקף הזה? אגב, גם היום אנחנו לא יודעים, אולי אתה יודע. אבל השאלה היא, מה יש להסתיר? הנה אני אומר, שידור חי. ביקשתי את זה אגב גם בשימוע, הם סירבו. היועץ המשפטי סרב, אמרתי לו, הכל, אין לי מה להסתיר. וגם היום אני אומר, תחשפו את הכל, שידור חי מלא, רצוף, לא קטוע. תביאו גם את הקלטות האלה. למה הוא אישר את כל הדברים האלה? למה הוא אישר את הסחיטה באיומים של עדים נגדי? שזה לא יעשה בשום שלטון חוק ובמדינה דמוקרטית. למה הם לא מוכנים להעביר אליי מסמכים, מסמך שלהם, של משרד המשפטים, שהם שלחו למבקר המדינה, בנושא המרכזי שאני לכאורה מואשם בו, שמנקה הכל ואומר שלהם, של משרד המשפטים, שאומר למבקר, לא נפל שום רבב במעשיו ופעולותיו של ראש הממשלה. הרי אתה יודע למה אני לא מצליח לקבל את הנייר הזה, ואני רוצה שהציבור יראה אותו. כי הנייר הזה מקריס את כל התיקים, מפרק את התיקים האלה.
למה קורים כל הדברים האלה? למה מנדלבליט אישר להביא איזו האשמה מופרכת שאין בתולדות הדמוקרטיות, 244 שנות קיום הדמוקרטיות מאז הצהרת העצמאות של ארצות הברית, אף אחד לא הואשם על קבלת סיקור אוהד, שאני לא קיבלתי אותו כמובן, אני העיתון, הראש הממשלה הכי מושמץ בתולדות המדינה. למה הוא נתן את ידו לכל הדברים האלה? וכן, יש כאן שאלה. האם זה קשור במשהו שמוחזק שם בכספות של משרד המשפטים, אותה קלטת שאתה מדבר, קלטות אחרות, למה הם לא מפרסמים את זה? מה יש להם להסתיר? האם מישהו כאן מחזיק את הדבר הזה? וכתוצאה מזה גם כמובן מחזיק אותו? זו שאלה שאפשר להשיב עליה רק אם הדבר הזה יצא לאור. אני אומר, אור השמש מחטא, הוא המחטא הכל טוב, הטוב ביותר שיש. צריך לפתוח את זה. התשובה היא... לפתוח את זה. יש סיכוי לפתוח את זה כאשר מנדלבליט מחזיק בשני כובעים? טוב, זו השאלה, הוא הפך להיות החוקר של עצמו. הרי מי שהיה צריך לבדוק את הנושא הזה, היה פרקליט המדינה דן אלדד. אבל הם הדיחו אותו, או בוא נגיד, הוא התפוטר. ועכשיו מנדלבליט הוא החוקר של עצמו. דבר מדהים, וזה עובר הכל בשקט. כמו שעובר עוד פעם, הדבר הזה שהשר אביב דרוקר, שבשידור חי, הוא קודם כל משבש הליכי משפט, הוא מביא עדים, עדים קיימים. שקט. הוא מאיים על עדים, מאיים עליהם, כן? אחד מאיים עליו שאם הוא לא יהפוך לעד מדינה, הוא ילך לכלא, והשני שאם הוא, לא, אם הוא ישנה חלילה את העדות שלו לטובת נתניה, גם הוא ילך לכלא. איפה נשמע דברים כאלה? מה היועץ המשפטי הולך לעשות על הדבר הזה? מה הולך לעשות עם זה? לקבור את זה כמו אין ספור התלונות שהתלוננו על ההדלפות שיצאו מהפרקליטות וגם מהמשטרה, נגדי, למשפטי השדה המעוותים, אחד, לא ענה על אחד, כל הפח, כל הפח. כן, תלונתך התקבלה, וגם זה לא. כן, תלונתך התקבלה לפח. זה עבירות פליליות, זה מאות שנות כלא הדברים האלה, כן? שום דבר. אי אפשר להמשיך כאן. אנחנו רוצים שלטון חוק. אנחנו רוצים מה שיש בדמוקרטיות. באף דמוקרטיה אין דברים כאלה. סחיטה באיומים? לוקחים בחורה שעובדת פה בבית הזה, מנקה, סבטלנה, היא הולכת להתלונן נגד אב הבית בעוד משפט, בעוד דבר, תיק מופרך שפתחו נגד אשתי, תיק החמגשיות המגוחך הזה. והיא באה, רוצה לספר שעד המדינה בתיק הזה, אב הבית, הוא הטריד אותה מינית פה, בקומה השנייה. נכנס חוקר בכיר, ואומר לה בעצם את התלונה שלך על ההטרדה המינית, אנחנו זורקים לפח, אבל אם את לא תמסרי עדות, עדות שקר, שנתניהו זה ששלח אותך, את תבלי את הלילה בכלא בנווה תרצה. תגיד לי, זה נורמלי? אתה לא חושב שצריך לחקור? האיש הזה נהיה חוקר בכיר בצוות החקירה שלי. זה אבסורד. כל הדברים האלה צריכים להיחשף במלואם. כל תבלילי החקירה של סחיטה באיומים שלה, של עוד עד, מביאים אישה מסוימת שקשורה אליו, מביאים אותה למסדרון שם במתקן החקירות, ואומרים לו, אם אתה לא תיתן לנו את מה שאנחנו מבקשים לך בעניין נתניהו, נהרוס לך את המשפחה. תגיד לי, זה נורמלי? זה שלטון החוק? זה דמוקרטיה? אדם דרשוביץ, בבחירי המשפטנים בעולם, פרופסור בהרווארד, אמר שהמשפט הזה הוא סכנה גדולה לדמוקרטיה ולשלטון החוק. כך הוא אמר. כשמנסים להפיל ראש ממשלה בטענות סרק כאלה, בתיקי סרק מופרכים, שהתקבלו באמצעים מזוהמים, עברייניים, זה סכנה, זה בוודאי לא נעים לי אישית, אבל זה מאיים על כל הרעיון של בחירות, של דמוקרטיה, של שלטון הרוב. הרוב רוצה את זה, הוא לא רוצה את הפרקליטות הזאת, את העבירות האלה, הוא לא רוצה את השיטות האלה, הוא רוצה מדינה נקייה, והוא רוצה ראש ממשלה מהימין. ואם לא מצליחים לנצח אותי פעם אחר פעם בבחירות, והם לא מצליחים, מנסים כבר למעלה מ-10 שנים, לא הולך. אז הם עושים דבר אחר. איכן היינו כל השנים בימין לשנות את כל הנושא הזה של בגץ? לא היינו שם. לא היה רוב. תמיד היה חסר. זה לא רק בגץ, זה גם כל... אין בקרה. אתה יודע שהפרקליט המדינה, על היועץ המשפטי למשל, אין שום בקרה. שום בקרה. אין כוח כזה בעולם. אמרו את זה משפטנים אמריקנים בכירים, באמת, פרופסורים למשפטים,
אין דבר כזה בעולם. ברגע שיש לך ריכוז כוח כזה, אתה יודע, כוח מוחלט, משחית באופן מוחלט. יש פה השחתה נוראית של הדבר הזה. וכל אלה שאני שומע אותם בערוצים מדברים ומסית נגד שלטון החוק. סליחה? אני רוצה להגן על שלטון החוק. אני רוצה להגן על דמוקרטיה. באף דמוקרטיה אין מה שיש פה ומה שנתגלה פה. אין. ותאמין לי, האזרחים שברחוב, שמחממים את הלב, הם מבינים את זה מצוין. אי אפשר לעבוד עליהם בשטויות האלה. מכלבלבי החצר האלה, מה שנקרא, דוברים של הפרקליטות שמתחזים לעיתונאים, לא משפיעים על אף אחד, כולם מבינים את המשחק. משחק סגור בין כמה אנשים, אנשים בתקשורת השמאל, פרקליטים שמדליפים להם בלי סוף, וכמה שוטרים. נו, באמת. ואגב, אני לא מדבר על כל הפרקליטים, אני לא מדבר על כל השוטרים, כי זה לא נכון. יש סיכוי, אדוני ראש הממשלה, שתסכים לעסקת טיעון? לא. שום פנים ואופן? לא. לא. אנחנו לא פה לעשות עסקים, אנחנו פה להוציא את האמת לאור. אתה זוכה, אדוני ראש הממשלה, לתמיכה אדירה מהעם. רבים טוענים שהמערכת המשפטית היא זו שעומדת בעצם למשפט. אני חושב ש... מה שיעמוד בהחלט במוקד המשפט הזה, זה מה שעשו בפרקליטות, מה שעשו במשטרה, מה שעשו בחקירות העברייניות האלה, מה שעשו בהמצאת החוקים, האשמות האבסורדיות האלה. בטח, כל זה יעמוד, זה יעמוד למשפט. משפט הציבור, אני מדבר קודם כל משפט הציבור. בעיניי הכי חשוב שהציבור ישמע. לכן ביקשתי, שידור חי, הכל בחוץ, הכל בחוץ. לא בעריכה הסלקטיבית הזאת של ערוצי הפייק ניוז, הכל בחוץ, אדרבה. חבל שאתם לא יכולים לשדר את זה, הכל בחוץ. אני לא רוצה חוץ מזה, שום דבר, אמת. אבל הם לא עובדים על אף אחד. לא הצליחו להפיל ראש ממשלה חזק מהימין, בוא נפיל אותו בדרכים האלה, אתה יודע, ליצור... האשמות מופרכות, תיקים מופרכים, ולנסות על ידי כך להפיל אותם. אתה יודע, זה לא יצא להם. הם ניסו אותם. תראה איזו התערבות גסה ובוטה הייתה להם במערכות במערכת הבחירות. כן? הם אמרו, טוב, אתה יודע מה? יש דרך להפיל אותו. אנחנו נביא את תו החשדות לפני הבחירות, מועד א' באפריל, לפני אפריל, הוא ייפול. לא קרה. נדמה לי שאחד הפרשנים שלהם, פרשני החצר שלהם, אמר שהתבוסה של נתניהו תהיה כל כך קשה, יעזוב בשתיים לפני בוקר את המקום הזה, ויעזוב בבושה וכלימה. לא קרה. הם אמרו, אוקיי, נעשה עוד פעם. ובמועד ג' הם הביאו הפעם לא כתב חשדות, אלא כתב אישום. כתב אישום, זה אמור היה להיות מכת המוות. זה החיסול הסופי. זה לא קרה, כי האזרחים שצופים בנו, ורבים אחרים, הם הרבה יותר חכמים ממה שהם חושבים עליהם, והם באו ונתנו לנו, לליכוד בראשותי, ככה זה היה פתק, ליכוד בראשות נתניהו, נתנו לנו יותר קולות משקיבלנו אי פעם, משמפלגה כלשהי קיבלה אי פעם. 40% גידול, 40%, כמעט 40% גידול, בקולות לעומת הקולות שקיבלתי ב-2015, עוד לפני שהתחילו החקירות. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל האוכלוסייה בזמן הזה גדלה בערך ב-10%. זה הבעת אמון עצומה בי, בדרך שלי, בציבור שאני מייצג, והבעת אי-אמון, חסרת תקדים, בחבורה הזאת שהגתה והוציאה לפועל את כתבי האישום המופרכים האלה. שתפרו את התיקים, תפרו תיקים. והציבור לא טיפש. אז, תשמע, הציבור יחד איתי מבין שכולנו עומדים יחד, אבל גם הם עומדים מולנו. והאמת חייבת להיחשף. חייבת להיחשף בציבור, לא רק בבית המשפט, בציבור. לכן ביקשתי שידור חי. למה לא? למה לא? מה, אני רק צריך לראות את השטויות שלהם, את הכתבות, את משפטי השדה הארוכים האלה? מזכיר לי ממש שלטון סובייטי. הכל, שיהיה הכל בחוץ. פה שהוא. מה אתה אומר? אנחנו רוצים הכל חשוף, קלטות. כל החומרים שיש. עד רבה שיחשפו. מה יש להם לך? אני משתגע מזה. מה יש להם לחשוש? ואני רוצה את אותו מסמך, אני רוצה את המסמך הזה.
ששלח משרד המשפטים... ועליו חתום היומש. למבקר, אני לא יודע, בוא נראה את המסמך, אבל אני יודע מה כתוב בו, זה אני יודע. לא, כל מה שכתוב בו, הייתי רוצה לראות את זה. שלא נפל רבב, כך אומר מבקר המדינה. אבל הוא לא יכול לשחרר את המסמך, הוא צריך לקבל אישור ממשרד המשפטים, מהיועץ המשפטי, הוא לא מקבל את זה כנראה. אני לא מכיר בדיוק את המכניקה שם. אבל כל מיני, יש כל מיני מכשולים לקבל את המסמך הזה, לא רק שאני אקבל את זה, אני רוצה שהציבור יראה את זה. כי זה הקייס, זה התיק. הלך התיק. אבל המסמך לא מגיע ולא מתפרסם, אני רוצה שהוא יתפרסם. אדוני ראש הממשלה, תודה לרעיון. תודה לכם. שיהיה יום טוב, ימים טובים. ולהרים ראש. אמן. להרים ראש, אני מרים ראש. כן, זה הרעיון עם ראש הממשלה בנימין נתניהו הערב לפני שעה קלה. זה הדבר האחרון שהם חלמו שיראו רוח קרב כזאת. כותבת, לפני שאתה ממשיך, נאווה כהן כותבת, וזה שרציתי לפתוח עם זה, ראש הממשלה עם אנרגיות של כבשל בן 18. נכון, נכון. והכל נובע מכך שעצם הניסיון הבוטה הזה, של המיזם הזה, של הפרקליטות, של התקשורת הממוסדת, של הדרוקרים והגליקמנים למיניהם, והמשטרה, לתפור פה כתב אישום עם שלושה אישומים מופרכים ששניים כמותם לא הוגשו מעולם, זה דווקא מסתבר כבומרנג וכמה שממריץ את ראש הממשלה לצאת לקרב עם רוח קרב כפי שמעולם לא נראתה אצלו. רוח קרב לחלוטין. אלי ציפורי, אני רוצה להתייחס לנקודה שאמר ראש הממשלה. שאלתי אותו, מנדלבליט, אתה מינית אותו בסופו של דבר. כן. זה נכון שמי שעמדה מאחורי כל הסיפור הזה זאת אילת שקד, שגם דחפה ולחצה על חברי ועדת האיתור להמליץ עליו, ובשורה התחתונה הביאו לראש הממשלה שם אחד. צריך לומר מנדלבליט, שאלתי אותו, אבל אתה ידעת, אתה מכיר את הסיפור, מדוע? מינית אותו, אמר, אני לא הכרתי את מה שהבאת, מה שהבאתם ומה שאתם מדברים עליו בתקופה האחרונה. כן, לא הוא הכיר, לא ועדת... מכיר רק את הנושא של... לא ועדת האיתור, נכון, לא ועדת האיתור, ובוודאי לא בגץ הכיר את הקלטות האלה. והוא צודק, אני חוזר שוב פעם לדברים המאוד משמעותיים וחמורים של משה ניסים, שר המשפטים לשעבר. הוא אמר בצורה הכי ברורה, אם הייתי מקשיב להקלט את זה, קרוב לוודאי שלא הייתי מאשר את המינוי שלו. וזה כל העניין. אמנם היה מכתב קשה מאוד של ויינשטיין, שביקש מנתניהו לשקול את המשך תפקידו. כן, פעילותו כמזכיר הממשלה. כמזכיר הממשלה. אני חושב שנתניהו חס עליו באותו... הוא חס עליו, אנחנו יודעים. הוא חס עליו, אבל אם הוא היה ער לכל הקלטות האלה, והיה שומע אותם, אני חושב שנתניהו... ולא ועדת האיתור ממילא, לא היו מאשרות את המינוי שלו. זה חמור מאוד, כי... הוא היה שומע בזמנו, הוא פשוט היה נבל. כי אני חושב שגם הוא לא... אין ועדת האיתור, וגם נתניהו בוודאי, לא ידעו שכבר הוכנה טיוטת כתב אישום חמורה מאוד נגד מנדלבליט, על שקרים, לגבי שקרים, על הדלפות מחקירות. אם הם היו רואים את הטיוטה הזאת בוועדת גם האיתור... גם מרמה והפרת אמונים, וגם שיבוש הליכי משפט. אתה יודע, מנדלבליט אמר, תשאלו אותי בוועדה, תשאלו אותי כל דבר, אין לי מה להסתיר. אבל הוא הסתיר הכל. הוא הסתיר הכל. הוא קיבל את המינוי. הוא עדיין מסתיר. הוא קיבל את המינוי במרמה. נכון, הוא פשוט קיבל את המינוי במרמה. אבל עכשיו אני מוכרח לומר דבר, שצריך אחת ולתמיד לפזר את השקר הזה, להרוג אותו. כל הזמן אומרים לגבי נתניהו, מה, באמת, הרי אתה מינית אותו, מה אתה בא בטענות? מעבר לעניין, שגם אם הוא היה ממנה אותו, ותכף אני אסביר, הוא לא מינה אותו. הוא לא מינה אותו. אבל גם אם נניח הוא היה ממנה אותו, מה רבותה שהוא לא ידע את כל העובדות הקשורות לעניין? אבל, הממסד המשפטי שדד מממשלת ישראל, בשנת תשנ"ז, 1997, את הזכות... למנות יועץ משפטי ואת הזכות לפטר יועץ משפטי. מי שבוחר היום יועץ משפטי זה שני גופים. אחד, ועדת איתור. שתיים, ועדת יושר המידות. או, כן, ועדת יושרה. הוועדה הראשונה
מציעה מועמד או יותר, והממשלה יכולה לבחור רק מביניהם. במקרה של מנדלבליט היה מועמד אחד. כלומר, לממשלה בכלל לא הייתה ברירה. אמרו לה, הנה, זה המועמד, רק אותו אתם יכולים לבחור. או להיות בלי יומש. בדיוק, רק אותו אתם יכולים לבחור, אין לכם מישהו אחר לבחור, רק אותו. ולא רק לבוא, זה, חוץ מגרוניס של סיבה אחרת, מהנשיא, כולם המליצו גם. לבוא ולהגיד לכן שנתניהו מינה את מנדלבליט ליועץ המשפטי לממשלה, זה עוד שקר שיכול לצאת רק מתעשיית ילקוטי הגזבים של גליקמן, דרוקר ושות'. כן. זה שקר מתואב. לא רק נתניהו לא מינה את מנדלבליט. לממשלת ישראל היום אין סמכות ואין יכולת למנות יועץ משפטי. מי שממנה בפועל יועץ משפטי זה ועדת האיתור, ואחר כך היא צריכה לקבל אישור של ועדת תואר המידות. ואחר כך אומרים לממשלה, זה המועמד, ורק אותו אתם יכולים לבחור. יש שני דברים אבל, שבהמשך לדברים של מנדלבליט, של יורם שפטל, על כנופיית דרוקר גליקמן. היו שני דברים חדשים היום במהלך הדיון מאוד משמעותיים. פרקליטו של אלוביץ, שאול אלוביץ, ז'ק חן, אמר שהם ראו את הפרומו של התוכנית של דרוקר, המקור, ופנו במכתב ליועץ המשפטי לממשלה ולממלא מקום פרקליט המדינה, שזה אותו. אותו אדם. אדם. כן. בדרישה כנראה למנוע את השידור. לא כנראה, חד משמעית. כן, הוא לא אמר את זה, אבל בדרישה למנוע את השידור לפי הפרומו, כי היה, גם לפי הפרומו, עבירה על החוק, ש... מדובר בעבירה על החוק. גדימון, אבל. בשלילה, הוא אמר, ואני... אני לא רואה שום מקום להתערב, הוא אמר. אני מתפלא מאוד על התשובה שלהם, אמר ז'ק חן, ומסתבר שמנדלבליט ידע מה היטב מה דרוקר עשה, אישר לו לשדר למעשה את תוכנית המקור, שבה הלכו אימים על עדים, בראשם שלמה פילבר. כן, עכשיו אותו שלמה פילבר... בן ארי אמרה היום שהעדי התביעה בעצם קיבלו גם עזרה לא לעשות דבר כזה. זאת אומרת, אחד אומר ככה, השני אומר את אחר. גם לא אמרה שקיבלו, יקבלו. כן, לא משנה. אבל היא הודעה שזו עבירה. עכשיו, היה שם עוד דבר חדש. מיכה פטמן, עורך דינו של נתניהו, אמר שאחד מעדי המדינה נחקר בתחילת אפריל, רק לפני חודש וחצי. מסתבר שזה שלמה פילבר, מה קרה? הרי תיק 4000 שונה מתיק בזק ניירות ערך, והתיק הזה של רשות ניירות ערך התחיל לפני תיק 4000, והשימועים התנהלו רק בחודשים האחרונים. זה הרי מדהים. בעקבות השימועים התערערה גרסתו, אני בדקתי את זה, של שלמה פילבר, והוא נקרא... לשפץ כנראה את עדותו, אבל פתע פתאום, היום גליקמן, בפרסום ראשון, בהדלפה מהפרקליטות, אומר, התגלו רשימות חדשות, ראיות חדשות בתרשמות פנימיות של פילבר. זה לא נכון. הפרקליטות הסתבכה עם פילבר. פשוט הסתבכה עם פילבר, הגרסאות לא מתאימות. הם מנסים עכשיו גם להלך עליו אימים, וגם לייצר איזשהו באמצעות כן. הסרסוך שלהם. נכון, פשוט באמצעות גליקמן, כן, שופר, שפשוט אומרים לו מה לשדר, והוא משדר שפתאום אחרי שנה וחצי של חקירה, גילו איזה תרשומת, אתה יודע, גילו איזשהו תרשומת פנימית חדשה של פילבר. וכל מה שאתה הראת עליהם לא רצו לגלות. אבל הדבר הכי משמעותי בעניין הזה הוא זה. היועץ המשפטי לממשלה, שעומד בראש התביעה נגד נתניהו, יודע שהולכת להתבצע בשידור בטלוויזיה, בתוך 24 שעות, סדרה של עבירות פליליות חמורות, מבישות ומחפירות של שימוש, שיבוש הליכי משפט ופרסום שעשוי להשפיע על המהלך המשפטי. ומה הוא עושה? הוא אומר, קדימה, שדרו את זה, אין עם זה שום שבשו, בעיה. שבשו. בכך הוא נוהג בדיוק כמו שהוא נהג עם המדליפים מהלשכה שלו. הוא מעודד אותם להמשיך להדליף כדי להשחיר את דמותו של נתניהו בציבור. איך הוא מעודד אותם? הוא מפרסם בפומבי.
אני לא פתחתי, אני לא פותח, ואני לא אפתח אף פעם בשום חקירה לגלות את ההדלפות מתיקי נתניהו. אבל למה שיפתח? הוא מסתיר את ההדלפות שלו עצמו. שלו עצמו הוא מסתיר. שתי האמירות הללו משמעותן איזו. א', מנדלבליט הוא המדליף הראשי מתיקי נתניהו, ובכך הוא עבריין לכאורה של מאות עבירות שנעשו בשלושת השנים האחרונות האלה, על פי סעיף 17 לחוק העונשין. 2, המיצג, הילקוט הגזבים הבזוי של דרוקר, הבמאי מנדלבליט. הבמאי הוא מנדלבליט. הוא יכול היה למנוע את זה. הוא נתן לזה אישור בפועל לשדר את זה. הוא הבמאי. אנחנו נצא להפסקה ומיד מיד נשוב, גם עם השאלות שלכם מהבית. אולפן הפתוח, חזרנו ככה לשאלות שלכם מהבית, וגם אבי מלול ראיתי שכתבת, משפחת מלול מבית שאן, אוהבים את יורם, ציפורי, אותי, אוהבים אתכם חזרה. התוכנית של עם ישראל, יש כאן המון תגובות של רבים מעם ישראל, וגם הרעיון היום ששודר עם ראש הממשלה בנימין נתניהו בחדשות 20, עושה גלים ברשת החברתית, צריך לומר, רבים רבים צפו, המספרים באמת גבוהים מאוד. יצפו מיליונים. זה רק מראה כמה העם, כן, זה רק מראה כמה העם צמא לשמוע את ראש הממשלה, ולא את מה ברעיון, ש... ברעיון הזה, את הרעיון הזה יראו מיליונים. אין לי צל של ספק. מיליונים יראו את הרעיון. מגיע לרבים מאוד. יצחק זר שואל, כותב, ראש הממשלה אומר שאי אפשר להמשיך ככה, אז מה הוא עושה בעניין? כן. מבחינה משפטית הוא לא יכול לעשות הרבה כרגע, אבל מבחינה ציבורית היה פה מהפך אדיר בשיח הציבורי על תפירת... מי דיבר בכלל על תפירת תיקים והפיכה שלטונית? היום זה מטבע, אתה יודע, לשון מטבע שגורה... המציאות על השולחן. ממש, מציאות על השולחן. לא, לא. מי שפתח בזה זה מנדלבליט עצמו. נכון. הוא אמר שוכרם בזה, נכון? ואתה יודע מה הסימן שלו היה לתפירת תיקים? הדלפות מגמתיות מהחקירה. כן. כי תופרים לי תיק! זה, מי שלא עוד לא הבין, מנדלבליט אמר. הדלפות מגמתיות בחקירה, אומר מנדלבליט, זה הסימן המובהק שתופרים תיק. עכשיו, הוא ראש המדליפים פה, הוא נותן גיבוי למדליפים, הוא אומר בפומבי, אני לא פתחתי בחקירה, אני לא פותח בחקירה, ולא אבטח בחקירה לגלות מי המדליף. אני רוצה לצטט את מנדלבליט, הוא אמר את זה ב-2015, לא מזמן. ודאי. היועמ"ש ויינשטיין תופר לי תיק כדי לסכל את המינוי שלי. זה הציטוט, חברים, מי שלא מבין עוד פעם, אביחי מנדלבליט, ב-2015, מי שהיום הוא היועץ המשפטי לממשלה, ממלא מקום פרקליט המדינה, והשד יודע מה עוד הוא רוצה להיות, אמר ב-2015 כך, אני מצטט, היועמ"ש ויינשטיין, זאת אומרת, היועץ המשפטי לממשלה ויינשטיין, תופר לי תיק כדי לסכל את המינוי שלי. מנדלבליט הוא הראשון שאמר שתופרים כאן תיקים. והוא מסביר, ועל סמך מה אני אומר שהוא תופר לי תיק? הדלפות מגמתיות מהחקירה. זאת הראיה שתופרים תיק. לא אני אומר, מנדלבליט. הוא תקף מאוד את החוקרים, גם אני זוכר. כן, הפושעים. העבריינים. כן, וצריך לזכור... אלה שהוא מחפה עליהם היום. כן, כן. וצריך לזכור שזה אותו תיק שבו מנדלבליט... צריך לומר, אפשר להניח שבשיא, או לפחות בתחילת הדיונים של ראש הממשלה בנימין נתניהו, אני לא מדבר על ההקראה, הדיונים שיהיו בהמשך, הדיונים הענייניים, ליבת התיק הזה, יבקשו פרקליטיו לשמוע את הקלטות, להשמיע את הקלטות בפני בית המשפט. יש לי חדשות בשבילך. יש לי תיק הסגרה. בתיק הסגרה, מי שיכול להגיש את הבקשה להסגיר אזרחים ישראלים, או כל אדם אחר שנמצא בארץ, ומדינה כלשהי מבקשת להסגיר אותו אליה, רק היועץ המשפטי יכול לפנות לבית המשפט בבקשה כזאת. ולכן, בבקשת ההסגרה הזאת, חתום עליה היועץ המשפטי לממשלה. ואני הכנתי טיעון לישיבה שתהיה ב-5 ביולי. עוד לפני הדיון הראשון אני רוצה את הקלטות, משום שהקלטות הללו מוכיחות שהוא לא יכול היה לזכות בתפקיד של יועץ משפטי לממשלה,
ולכן המינוי שלו הוא וויד, הוא בטל מעיקרו. מזה שאין לו חוסר אשמה, תסביר את הנקודה הזאת. ולכן אין בקשת הסגרה בפני בית המשפט. כי בקשת הסגרה זה היועץ המשפטי לממשלה. מנדלבליט לא יכול להיקרא יועץ משפטי לממשלה. המינוי שלו בטל מעיקרו, וכל מה שהוא עשה מכוח המינוי הזה בטל מעיקרו. בוא נתמקד אבל על ממה הוא בטל בעיקרו. כי סגירת התיק שלו היא. בוא נסביר את זה. קודם כל, סגירת התיק שלו מסביר במכתב בין 15 עמודים ששלח היועמ"ש ויינשטיין לראש הממשלה לפני 5 שנים. סגירת התיק היא כי מדובר בעבירה פלילית ברף הנמוך. היא נמשכה מעט זמן, היא גרמה נזק מועט, ועברו של מנדלבליט הוא ללא דופי. רוצה לומר, אין לו הרשעות קודמות. כן? ארבעת הסיבות הללו, וגם יש בעיה להוכיח מבחינה ראייתית את הכוונה. את הכוונה. במילים אחרות, התיק נסגר קצת בשל חומר, בשל בעיה בראיות, והרבה בגלל שמדובר בעבירה ברף הפלילי הנמוך, ושגרמה מעט נזק, ולכן יש לזה ביטוי משפטי בחוק העונשין. זוטי דברים, כלומר, נכון, יש עבירה, אבל היא פחותה, והנזק שלה למעשה לא נגרם. במקרה כזה לא מוצדק לנקוט בסנקציה הקשה של הגשת כתב אישום. זה כל דבר חוץ מסגירה מחוסר אשמה. עכשיו בוא נזכור, היה שופט של בית המשפט העליון, דנציגר, שבמהלך הכהונה שלו נחשד בפלילים. קודם כל הוא השעה את עצמו, הלך לחקירה, ואז היה ברור לכולם, אם התיק לא נסגר מחוסר אשמה, הוא לא יכול לחזור לכס השיפוט בבית המשפט העליון. למה הוא חזר? כי התיק שלו נסגר מחוסר אשמה. עכשיו, החוק קובע שהכישורים של יועץ משפטי, תנאי הסף של יועץ משפטי לכהן כיועץ משפטי, הם כמו של שופט לכהן כשופט בבית המשפט העליון. ולכן, מאותה סיבה, שהשופט דנציגר יכול היה לחזור לכס השיפוט רק משום שהוא נמצא מחוסר אשמה, התיק נסגר, מאותה סיבה בדיוק מנדלבליט לא יכול היה להתמנות ליועץ משפטי לממשלה, משום שהתיק שלו נסגר מכל דבר אחר, רק לא מחוסר אשמה. ולכן המינוי שלו הוא וויד, ולכן כתב האישום של נתניהו הוא אוסף של סימני דפוס על גבי הרבה ניירות שאין להם שום פשר משפטי. מעניין, והניירות הרבים האלה לא כוללים ניירת שמזכה לחלוטין את ראש הממשלה. לא לחינם. אגב, אני לא אוהב, סליחה שאני קוטע, אבל אני לא אוהב, אני ממש לא אוהב את עצמי כשאני אומר מזכה את ראש הממשלה, הוא בכלל לא אשם. צריך לומר, כל התיק הזה, כל התיק הזה... לא. כל נאשם, ללא יוצא מן הכלל, נכנס לבית המשפט זכאי, ויוצא משם באותה צורה שהוא נכנס, אלא אם כן, מעבר לכל ספק, הוכיחו את אשמתו. נתניהו נכנס לבית המשפט זכאי לחלוטין, זכאי באופן מוחלט, ומי שצריך להרוס את זכאות הזאת, זה ראיות מעבר לכל ספק סביר. אבל אצל נתניהו אין אשמה אפילו. זה בדיוק הנקודה, וגם ראיות לכאורה, שבעצם לטובתו של ראש הממשלה, נתניהו דיבר על לא מקבלים אותם בכלל. מסמכים שנכתבו במשרד המשפטים, כנראה על ידי משרד היועץ המשפטי לממשלה, כי הוא טיפל בהסדר ניגוד העניינים של נתניהו, שקבעו במפורשות שנתניהו לא עבר שום דבר פסול, הוא לא נהג בשום כל פעולות שהתבצעו בנוגע לבזק היו קשרות, ולא הייתה שום הטבה ספציפית רגולטורית לטובת בזק, גם לא היה שום פגם בניגוד עניינים, ולכן בכל פעולותיו בנוגע לבזק, במהלך כהונתו כשר תקשורת, לא נפל כל רבע. גם כלשהו, כי לא נפגל כל פגם שהוא. זו קביעה של משרד המשפטים, כמה שורות ממנה נכנסו לדוח המבקר, שאתה מבקש, ואני ביקשתי את המסמכים המלאים, התחיל מסע של פטלטלות משפטית, פעם זה רק צריך להבהיר משהו, אלי, צריך להבהיר משהו.
כשאומרים משרד המשפטים, הכוונה לאגף הפרקליטותי של משרד המשפטים. נכון. לא לדרך הפוליטי, זה לא שרת המשפטים ממש, כתבה את זה. נכון. זה הפרקליטות כתבה את זה. כן. כאן משרד המשפטים זה בכובע של הפרקליטות, שבראשה עומד מי שחתום על כתב האישום, נכון. מנדלבליט. עכשיו, אתה, לכאורה, אני לא מבין מה הבעיה של משרד המשפטים. יש מסמכים, תנו את כל חומר החקירה. למה אתם מחביאים מסמכים מאוד מסוימים, והם לא היחידים, ולמה אתם מחביאים גם עדים ועדויות שתומכות בגרסת ראש הממשלה? זה פשוט, כי המטרה שלהם, ראשו של נתניהו בכל מחיר, הרשעה בכל מחיר, אנחנו נכפה את ההרשעה הזאת פשוט על בית המשפט, ונעיף הצידה את כל הראיות שלהם. אתה אומר מזכות, התומכות של נתניהו, כולל קביעות מפורשות של משרד המשפטים על העסקאות הקשירות האלה. זה הרי מדהים. עסקת בזק, עסקת בזק יס, היא בלב כתב האישום של תיק 4,000. בא משרד המשפטים בעצמו ואומר, הכל קשר. אין ניגוד עניינים, אין שום מטבע רגולטורית, שזה נכון, אין שום מטבע רגולטורית, לא היה שום ניגוד עניינים. אישרו את זה 4 מאסדרים. נכון, אני כבר לא... אישרו את זה 4 מאסדרים. אני כבר לא מדבר על הנזק שגרם מבחינה כלכלית נתניהו עם הרפורמה בשוק הסיטונאי לבזק, ואחרי זה לפשיטת הרגל של אלוביץ'. של אלוביץ', פושט רגל. כל זה נעלם לחלוטין, מהחומר עובדות הראיות. עובדות נסו כתב כן, האישום עובדות. המופרך הזה. וכמו ששבתן אומר, זה סיפורי אלף לילה. מה שקרה שם, מי שקורא... וכל התהיות, כל התהיות שאתה מעלה, יש להם תשובה אחת ואין בלתה. זה פוטש פוליטי, תוך תהיות. שימוש ציני בהליכים משפטיים וחקירתיים, מבישים, מחפירים, עברייניים שלא היו כמותם בדמוקרטיה אני רוצה, מעולם. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. כותב כאן אורן, שולח הודעה כזאת, הוא מצטט גם את החוק, הוא מראה את החוק, הוא כותב סעיף 59 לסדר הדין הפלילי, המשטרה הייתה אמורה כן. לפתוח בחקירה נגד רביב דרוקר גם ללא תלונה. כך נודע, הוא כותב... נכון, הוא צודק, נודע למשטרה על ביצוע עבירה, היא חייבת לפתוח בחקירה. ללא תלונה. עכשיו, היא לא צריכה שום תלונה. מספיק שוטרים ראו בטלוויזיה את המיצג העברייני הבזוי, השפל והנהלך הזה, של ממש שיבוש קיצוני של הליכי משפט, לא חקירה, זה הליכי משפט כבר. כן, זה שיבוש קיצוני של הליכי משפט. האם אפשר להגיש תלונה למחש נגד משטרת ישראל שלא פותחת בחקירה? גם את זה אפשרי. אז קדימה. גם אז זה אנחנו אפשרי. נעשה את זה מחר, תלונה אבל למחש. אבל מחש צריכה... הנה ממני, אנחנו מחר נגיש תלונה למחש נגד משטרת ישראל שלא פותחת בחקירה על פי החוק. אבל מחש יגידו לך, אנחנו יכולים לפתוח בחקירה רק נגד שוטר ספציפי. לא נגד המשטרה כולה. נבחר שוטר ספציפי. כן, המפכ"ל. מה הבעיה? כן, ממלא מקום המפכ"ל. ממלא מקום. יש לי קודם חשובה מאוד. כן, אולי גם... דרך אגב... אולי גם יחליט מנדלבליט שמחר הוא גם המנכ"ל. דרך אגב, אני לא מקנה בו חנה. אתה יודע למה? הוא צריך עכשיו לבחור מפכ"ל. עכשיו, באופן טבעי, קודם כל, הוא צריך לנסות למצוא כזה... בתוך המערכת. משורות המשטרה. עכשיו, אני אומר לך... הרי ארדן קיבל אישור של היועץ המשפטי כבר לפני חצי שנה למנות מפכ"ל. אתה יודע למה הוא לא עשה את זה? אין אף ניצב שיכול לעבור לך פוליגרף שיכשיר אותו להיות מפכ"ל. אין לך אף אחד כזה במשטרה. מדהים. אבל מנדלבליט עובד, הוא לא צריך לעבור. אני רוצה בקשר לדרוקר למעשה, הוא הודה היום. הודה. דרוקר הודה בפיו היום, בפה מלא, שהוא ניסה להטות משפט. שים לב מה, הוא התראיין ליעל דן בגלי צהל, כמובן חברה שלו. הוא אומר, על החלטתו להפרסם את עדותו של שלמה פילבר, צריך הרבה כוח כדי לומר את האמת, כדי לשקר. פילבר לא צריך כלום, כי המחנה שלו עוטף אותו. כדי לתת לו את האומץ, צריך להראות מה אמר למשטרה, לפני שיופעלו עליו לחצים. מה הוא אומר למעשה? אני רוצה ליישר אותו, אני רציתי ליישר אותו, אני רציתי להלך אליו עמים. אחרי זה, איך לא נפתחת חקירה? משום שהיישור הזה
משרת את כנופיית שלטון החוק. לכן כנופיית שלטון החוק לא תפתח בחקירה נגד מי שמיטיב עימה ועושה את מלאכתה, תוך קשר גורדי מושחת, הם מדליפים לו, והוא משרת אותם בתמורה, ועל פי ההיגיון העקום, המסולף והשקרי של כתב האישום, בינו לבין הפרקליטות יש יחסי שוחד. בוודאי שיש יחסים, ואני רק רוצה להזכיר שעל השטות הזאת של לשים איזשהו אוטו עם קצת רעש ליד הבית של פילבר... ולהגיד לו שיגיד את האמת, כן, זה הכל. נכון, וחקרו בעזרה את כל יועצי נתניהו, כולל פלישה לא חוקית... ואמרו שזה דבר נורא, אמרו שזה עבירה חמורה ביותר. ממש כך, תראו את זה כעבירה חמורה ביותר, והנה עיתונאי, כן... מאנשי שלומם של הפרקליטה. כתבלף חצר. פשוט, כתבלף חצר. כתבלף חצר, פודל של המשפט. זה קורא לעצמו עיתונאי, עובר על החוק בריש גלי, מצפצף על החוק, אומר את זה שהוא מצפצף על החוק, אומר את זה שהוא רוצה לשחוט את פילבר וליישר את זה. מעלה חמים גם על שאול אלוביץ, שצריך להפוך לעד מדינה, כי גם כן לתרום לעתיק הזה. זהו. שום דבר לא קורה. זהו. מה שקורה, לא, קורה. מסתיים את התוכנית? אלי ציפורי, תודה רבה, עורך דין יורם שפטל, תודה רבה, יום ארוך. כן, אבל... אנחנו כאן מאה צהריים. אבל יום נהדר. יחד כאן באולפן בערוץ 20. הלנגטוג או ברגיטטוג. תודה לכם, שפטל נגמר הזמן, סורי. תודה לכל מי שהיה איתנו כאן בתוכנית. צופי ערוץ 20, תודה לראש הממשלה על הרעיון כאן שהעניק לנו רעיון בלעדי לחדשות 20. המשך צפייה מנה ולילה טוב מירושלים. אנחנו נהיה כאן גם אחר, כרגיל.